חברת דיסני מאוס. חברה נוסדה בראשון 2011, מנהלת את המלאי לפי פיפו. אמרו לנו שהיא מנהלת לפי פיפו, מה מבחינתנו? זה תמידי או תקופתי? תקופתי, כי לא דורשים מאיתנו פקודות יומן, ולא דורשים מאיתנו גם להציג את התמידי באופן ספציפי. ולכן נטפל בזה בשיטת הפיפו התקופתי. החברה רוכשת בובות שאינן ארוזות מהספק, ואורזת אותן בארץ בעלות של 15 שקלים לבובה. ויש לנו עוד נתון שאומר לנו שהחברה מוכרת בובות ארוזות בלבד. מה נעשה עם עלות האריזה? נאבן אותה למלאי, כי אנחנו רואים שהחברה מוכרת בובות אך ורק ארוזות. אם היא מוכרת בובות שהן ארוזות, זה אומר שעלות האריזה היא עלות שהיא הכרחית למלאי. ערך המלאי במחסן החברה ליום 31 לדצמבר 2011 הוא 525,000, והמלאי כולל רק בובות שנספרו במחסני החברה ביום 31 לדצמבר 2011. בנוסף למפורט בסעיף 4, רכשה החברה באופן חריג ב-20 בדצמבר 2011 800 יחידות בובות ארוזות בעלות של 75 שקלים ליחידה, שהגיעו למחסן ב-3 לינואר 2012. ואומרים לנו שהחברה נושאת בעיקר הסיכונים. אז יש לנו פה מלאי בדרך של יום המאזן, 31 לדצמבר, החברה נושאת בסיכונים. מה זה אומר? אם החברה נושאת בסיכונים, זה אומר שהמלאי הזה הוא מלאי בבעלותה, ולכן הוא יוצג לנו כחלק ממלאי הסגירה. ולכן אנחנו נצטרך להגדיל את ה-525,000 בעלות הזו. אומרים לנו שהחברה נושאת בסיכונים. זה אומר מרגע שהיא קנתה את המלאי, היא נושאת בסיכונים. זאת אומרת שאם משהו קורה לו בדרך, זה יחלה אותה, זה העלות שלה. היא תישא בעלות הזו. בא? עוד לא הגענו לעלות אחסנה. ויש לנו נתונים על הקניות ב-2012 ו-2013. בשנת 2012 תמחרה החברה את המוצרים לפי קוסט פלוס 25%. מה זה קוסט פלוס 25%? זה אומר שאם עולה לחברה 100, אם עלות המחר היא 100, בכמה היא מוכרת? זה אומר שהמחירות שלה הן 125. זה אומר קוסט פלוס 25%. מה זה אומר לגבי הרווח הגולמי? האם זה אומר שהרווח הגולמי הוא גם 25%? לא. שימו לב, רווח גולמי, אני מקבלת פה 25, שיעור הרווח הגולמי, במקרה הזה, זה 25 חלקי 125, הוא בכלל 20%. בסדר? אז לא להתבלבל. יש קוסט פלוס 25%, זה ניסוח אחד, ויש ניסוח אחר שאומרים לכם ששיעור הרווח הגולמי הוא 20%. אתם רואים את ההבדל? שזה קוסט פלוס, זה אומר עלות מחר כפול 1.25, זה מחיר המחירה. ששיעור הרווח הגולמי הוא 20%, זה אומר שהרווח הגולמי מתוך המחירות הוא 20%, וזה שונה. או מחירות או את עלות המחר. אחד מהם. אפשר לחלץ את זה מהמשוואה. טוב, בהתאם לחוזה שנחתם בין החברה לחברת וולט דיסני, במידה ותרכוש החברה מעל 2,000 יחידות בחודש, היא תקבל הנחה של 5% עבור אותן יחידות שרכשה מעל ה-2,000. אז יש לנו פה הנחה רק על חלק יחסי מהקנייה, ועלות אחסנה לבובה היא 2 שקלים. מה אנחנו עושים עם אחסנה? אחסנה שהיא לא הכרחית, אנחנו לא מאבנים למלאי. זה עלות שוטפת. רק אם זה בייצור, אבל פה זה לא חברה יצרנית. זה לא חברה יצרנית אבל, היא קונה את המלאי. היא לא מייצרת אותו אצלה. עלויות אחסנה? כן. עלויות אחסנה בעיקרון, אנחנו נראה את זה בתרגילים הבאים ונדבר על זה בהרחבה, אבל בעיקרון התקן מדבר על עלות אחסנה שניתן להבין אותה אך ורק אם היא הכרחית לפני שלב ייצור נוסף. במקרה הזה זה לא חברה יצרנית, ואנחנו לא מאבנים. כן, תתקלו. אם זה עלות, אפשר לפרש את זה, זה נושא שהוא שנוי במחלוקת. ואם למשל זו עלות אחסנה שאנחנו רואים שהייתה בלתי נמנעת והחברה לא יכלה להימנע ממנה, אתם תראו את זה בשאלות האמריקאיות, אז קיבלנו גם פתרון שכן מאבן את זה. זה ניתן לפרשנות. בסדר? נגיע לזה. אל תדאגו. בעיקרון, אחסנה זה עלות שהיא שוטפת,
וזה לא עלות שמאבנים למלאי, כי זה עלות שיש אותה בכל העסקים. מחירות החברה ב-2012 הסתכמו למיליון ש"ח, ובנתון 12 אומרים לנו שב-31 לדצמבר 2012 כל הבובות במלאי ארוזות. ואנחנו נדרשים להציג דוח רווח והפסד ל-2012 ו-13. דוח רווח והפסד 2012. שורה ראשונה בדוח רווח והפסד, מחירות. מה אנחנו יודעים לגבי המחירות? שהם מיליון. זה נתון. אחרי מחירות, מתחילים עם עלות המכר. עלות מכר, מלאי פתיחה, פלוס קניות, פחות מלאי סגירה. מלאי פתיחה, יש לנו נתונים לגביו, אני עושה פה כוכבית ואני עוברת לחשב אותו. חישוב מלאי פתיחה. אנחנו יודעים שבמחסן של החברה, כמה יש? 525,000 זה היה נתון. אבל אמרו לנו שיש גם מלאי בדרך, שהחברה נושאת בסיכונים. זה אומר שזה מלאי בבעלותה, ולכן אני אוסיף מלאי בדרך. מלאי בדרך, 800 יחידות, במחיר של 75 שקלים, 60,000. סך הכל 585,000, זה מלאי הפתיחה. אחרי מלאי פתיחה, יש לנו קניות נטו. פלוס קניות נטו. האם אני יכולה לחשב את הקניות נטו לפי הנתונים שיש לי? כן, קיבלתי את כל הנתונים, ולכן אני עוברת לחשב את הקניות נטו. כי אני, זה ביור, אני עוברת לצידה, בסדר? אני מתחילה לחשב את הקניות נטו, כמה עלה לי מהספק בניכוי הנחות. אז יש לי פה 1,800 כפול 65 שקלים, 90 כפול 1,750, והגעתי לרכישה שיש לי בהנחה, אז 2,000 יחידות מתוכה לא קיבלו הנחה, במחיר של 85 שקלים, ועוד 600 יחידות זכאיות להנחה, 600 כפול 85 שקלים כפול כמה הנחה, 5% הנחה, זה אומר שכמה עלה לי? 95% מהמחיר הזה. סך הכל 218,450, ורכישה אחרונה 1,840 במחיר של 75 שקלים. קניות בניכוי הנחות, 630,950. מה אמרנו שמותר לנו עוד להוון למלאי? עלויות אריזה. אם אני מאוונת עלויות אריזה למלאי הסגירה, אני חייבת גם לכלול אותם כחלק מהקניות שלי. כל העלויות שאתם החלטתם שהן חלק ממלאי הסגירה, זה עלויות שאתם בהכרח חייבים לכלול גם בקניות נטו. ולכן העלות הזו שחישבתי, קניות בניכוי הנחות, אני חייבת להוסיף גם עלויות אריזה. פלוס עלויות אריזה. מי קיבלה, איזה יחידות קיבלו עלויות אריזה? השנה. אמרו לי, ההנחה היא שהמלאי פתיחה כולו ארוז. ואמרו לי שבמלאי סגירה, כל היחידות גם ארוזות. ושאני מוכרת יחידות, אני מוכרת אותן גם ארוזות. אז מה זה אומר לגבי הקניות שלי? כולם. שאני מוכרת. אז מה זה אומר? מי ספג השנה עלויות אריזה? כל היחידות שנרכשו. כי גם המלאי פתיחה שלי כולו ארוז, וגם המלאי סגירה שלי כולו ארוז, ואני יודעת שגם את היחידות שאני מוכרת, אמרו לי שכל היחידות שאני מוכרת הן ארוזות. ולכן בהכרח זה אומר שכל מה שקניתי השנה, הייתי חייבת גם לארוז. כן, אבל זה כבר במלאי פתיחה. אז יש לי 1,800 פלוס 1,750 פלוס 2,600 פלוס 1,840, שזה בעצם כל היחידות שנרכשו השנה. כל זה כפול 15 שקלים, סך הכל 119,850. זה מה שנתון.
זה מה שנתון. סך הכל קניות נטו. לא מומלץ, כי אני אראה למה. בשנה הבאה זה מתפצל, כי לא הכל ארוז. בסדר? אין בעיה. סך הכל קניות נטו 750-800. בהתחלה. סעיף מספר 2. לא הבנתי. חברה רוכשת בובות. כל בובה מקבלת 15 שקלים. טוב, אז קניות נטו יש לי 750-800. מהקניות נטו מה אני צריכה לנטרל? מלאי סגירה. ואני מזכירה לכם שבאיזה שיטה אנחנו? פיפו תקופתי. אז אמרנו שכשאנחנו בשיטה תקופתית, נקודת המוצא שלנו לחישוב מלאי סגירה זה כמות היחידות במלאי הסגירה. אם אין לי את כמות היחידות במלאי הסגירה, גם אם אני אעשה שמיניות, אני לא אצליח לחשב את ערך המלאי הסגירה, כי חישוב המלאי מבוסס על כמות היחידות שיש לי ביום האחרון של השנה. אז במקרה הזה, יש לנו את כמות היחידות? יש לי כמות יחידות במלאי סגירה? לא. שימו לב, מדברים איתנו על מלאי פתיחה, לא אומרים לנו כמה יחידות בכלל יש לנו במלאי פתיחה. אומרים לנו שיש מלאי בערך של 525,000, אבל לא נתון הכמות. זאת אומרת שאין לנו את כמות היחידות, ולכן אנחנו לא יכולים לחשב את מלאי הסגירה. אבל מה כן יש לנו? אומרים לנו שהחברה מתמחרת את המוצרים לפי קוסט פלוס 25%. זה אומר שעלות המחר פה, אם אני אסמן אותה ב-X, מה זה אומר לגבי המחירות? שהם כמה? 1.25x. את ה-1.25, בגלל הקוסט פלוס 25%. את ה-1.25x אני יודעת שלמה הוא שווה? למיליון. כולם רואים את זה? אז 1.25x שווה למיליון. מתוך זה אני מקבלת ש-x שווה 800. זה אומר שעלות המחר שלי 800. אם יש לי את עלות המחר ויש לי מלאי פתיחה וקניות, אני יכולה לחשב כפלאג נאמבר את מלאי הסגירה. מלאי הסגירה, 535,800 ורווח גולמי. כמה רווח גולמי אני אצפה לראות? 200. ואיזה שיעור? שיעור הרווח הגולמי, 20%. זוכרים את הדוגמה שעשיתי לכם בהתחלה? אז גם פה אנחנו רואים שזה שומר על עקביות, שיעור הרווח הגולמי הוא 20%. לא הבנתי. רווח גולמי זה רווח, שיעור הרווח הגולמי זה רווח גולמי חלקי מחירות. הגעתי לזה דרך זה שהיה לי את הקוסט פלוס 25%. לא. בעיקרון לא, זה לא ביקשו, אבל אני רוצה להראות לכם. נניח בשאלה אמריקאית, יכולים לשאול אתכם, מה שיעור הרווח הגולמי, כמו שהיה בבוחן. טוב, שאלות? מה? מה? אפשר, אבל אני תכף נראה בשנה הבאה, שלא כל היחידות במלאי סגירה היו ארוזות, ואז זה קצת יותר מבלבל, עדיף להפריד. זה? 200,000 חלקי מיליון. שיעור הרווח הגולמי זה רווח גולמי חלקי מחירות. כן. אז אנחנו נראה את זה בשאלה הבאה. בסדר? צריך לעשות חלק יחסי. טוב, נעבור לשנת 2013. קודם כל, מה עובר איתי אוטומטית משנת 2012? מלאי הסגירה עובר להיות מלאי פתיחה. יש לי פה מלאי פתיחה של 535,800. עוד לא חישבנו. אני ב-2013 כרגע. לגבי שנת 2013, שימו לב, הקוסט פלוס שהיה נתון, הוא היה רלוונטי אך ורק ל-2012. אומרים לנו בנתון 11, שבשנת 2013 גדלו המחירות ב-15% בהשוואה למחירות ב-2012. וליום 31 לדצמבר 13,
נותרו במלאי 4,500 בובות. גילו לנו כבר כמות יחידות במלאי סגירה, אבל אומרים לנו שמתוכן 450 בובות לא ארוזות. תכף נראה איך נטפל בזה. ודוח רווח והפסד. שורה ראשונה, מחירות, אמרו לנו שהיה גידול של 15%. אז זה מיליון כפול 1.15. יש לנו פה סכום של 1,150,000. מלאי פתיחה עבר איתנו אוטומטית משנה קודמת, חושב שנה קודמת. קניות נטו, אני יכולה לחשב כמו שחישבתי בשנה קודמת. עושה פה כוכבית. חישוב קניות נטו לשנת 2013. אז על אותו עיקרון, עלות מספק בניקוי הנחות, ואני אחשב עלויות אריזה לאחר מכן. רכישה ראשונה, מעל 2,000 יחידות. אז 2,000 יחידות עלו לי 82, וכל היתר קיבלו הנחה. 250 כפול 82 כפול 95%. טוב, חישבתי את הקניות מהספק כמו קודם, כמה עלה לי, ואם יש לי הנחה, ראיתי איפה קניתי מעל 2,000, במקום הזה חישבתי על היחידות שמעל 2,000 הנחה. הגעתי סך הכל 669,743, זה קניות בניקוי הנחות. בשאלה פתוחה אני מעגלת תמיד, בסדר? טוב. מה עוד ראינו שאנחנו צריכים להוסיף? עלויות אריזה. שנה שעברה אמרנו שהכל היה ארוז, גם במלאי פתיחה, גם במלאי סגירה, אז אמרנו כל היחידות שקנינו מקבלות עלות של 15 שקלים. מה אומרים לנו פה? שבסוף השנה יש 400 יחידות, 450 יחידות שהן לא ארוזות. אם יש לנו 450 יחידות שהן לא ארוזות, מה זה אומר? שכמה יחידות קיבלו את העלות? השנה, כל מה שקניתי פחות 450. ולמה? המלאי פתיחה, אני מזכירה לכם, לדצמבר 2012, כולו היה ארוז, נכון? החברה מוכרת אך ורק יחידות שהן ארוזות. ובמלאי סגירה אמרו לי שיש 450 שהן לא ארוזות. אז מאיפה הם הגיעו? 450? בהכרח ממה שקניתי השנה. כי המלאי פתיחה שלי לא היה ארוז, היה ארוז 100%. אז זה אומר בהכרח שמתוך מה שקניתי השנה, 450 לא ארזתי. ברור? זה אומר שאני צריכה עכשיו לתת עלות של 15 שקלים לכל היחידות שקניתי פחות 450. זה מה שאני הולכת לעשות. אז יש לי 15 שקלים כפול 2,250 פלוס 1,850. פלוס 1,750, פלוס 2,350, כל זה פחות 450 יחידות לא ארוזות. סך הכל 116,250 קניות נטו, 785,993. זה הקניות נטו. זו עלות אריזה. ברור? זה ברור לכולם? טוב, אז קניות נטו, אני עוברת לדוח רווח והפסד ורושמת 785,993. הגעתי למלאי סגירה. כבר הנתון של הקוסט פלוס, אין לנו אותו. ואמרנו שאנחנו בפיפו תקופתי. בפיפו תקופתי
נקודת המוצא לחישוב ערך מלאי הסגירה, כמות היחידות במלאי סגירה. האם יש לנו את כמות היחידות? יש. נתון. אמרו לנו בנתון מספר 13, שיש לנו 4,500 יחידות ביום האחרון של השנה. אז אם יש לנו את כמות היחידות במלאי סגירה, נלך ונקצה אותם על פני הרכישות האחרונות. אז זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו. אני מפנה פה. חישוב ערך מלאי סגירה, דצמבר 13, פיפו תקופתי. אז נקודת המוצא שלי זה כמות היחידות במלאי סגירה, 4,500 יחידות. ואני עכשיו הולכת, מתחילה מהסוף, מהרכישה האחרונה ומתקדמת. כמה קניתי ברכישה האחרונה? 2,350. אני צריכה את כל ה-2,350? כן. אז יש לי פה 2,350 יחידות מהעשירי לנובמבר 2013. כמה הם עלו לי? אני רואה את זה על הלוח. כמה זה עלה לי? 184,268. כמה עלתה לי הקנייה האחרונה? 184,268. נכון? זה מה שעלה לי בניקוי הנחה. אני מטפלת באריזה בסוף. אז זה 2,300 יחידות. 2,350. אני מתקדמת לרכישה שלפני, קניתי 1,750. אני צריכה את כל ה-1,750? כן. אז פה יש לי 1,750 יחידות שעלו לי 154,000. גם את זה אנחנו רואים על הלוח. וכמה עוד יחידות אני צריכה? עוד 400. עוד 400 יגיעו אליי מהרכישה הזו. שאלה 80. אז פה יש לי 400 יחידות כפול 80, 32,000. ומה אני אוסיף לכל זה? עלויות אריזה. פלוס? מה? לא טיפלתי פה באריזה. נכון? אבל פה נתתי להם את העלות שהם עלו לי. כמה הם עלו לי מהספק. עוד לא טיפלתי באריזה. עכשיו אני מטפלת באריזה. עכשיו אני נותנת לזה ביטוי. אז למי אני אתן עלות אריזה במלאי סגירה? יש לי 4,500 יחידות. במלאי סגירה. לכל ה-4,500 אני אתן עלות של 15 שקלים? לא. לא, כי יש בהם 450 יחידות שאני מנטרלת, מינוס 450, ורק את היתרה, שזה 4,050, אני כופלת בעלות אריזה. זה היה שונת 450? כן. כן. זה יחידות במלאי סגירה, לא ארוזות. כן. 450, לא ארוז. איך? הורדת 450 כפול 15? בסדר. לא הבנתי. לא יודע, תראי לי את זה אחר כך, טוב? לא מצליחה להבין מה עשית. טוב, אז בעצם אנחנו יודעים ש-4,500 יחידות מורכבות מהעלויות האלה פלוס אריזה. אם אני אסכום הכל, אני אקבל שעלות מלאי הסגירה זה 431,018. במקרה הזה, בשאלה הזאת, לא קיבלתם נתונים על שווי מימוש נטו. אבל אם הייתם מקבלים נתון על שווי מימוש נטו, זה הזמן היה לבוא ולבדוק מי יותר נמוך. אם היו אומרים לכם ששווי מימוש נטו
הוא נגיד 200 שקל, אז היית צריך לבוא להגיד 200 כפול 4,500 ולבדוק מה יותר נמוך. רגע, זה אולי סגירה שלי, 4,500. כן. כן? והורדת, בסדר? טוב, אז יש לי פה מלאי סגירה, 431.18, עלות מחר של 890.775, ורווח גולמי 259.225. לא, השווי אם הוא שני טוס, זה המחיר. זה המחיר של המלאי הזה בשוק. את אמורה להציג או עלות או שוק כנמוך. כן, כמו שזה, את לא מוסיפה לזה שום דבר. שווי אם הוא שני טוס, זה שווי אם הוא שני טוס. זה כבר מחיר מחירה בניקוי עלויות מימוש. לפעמים אתם תצטרכו לחשב אותו, את השווי אם הוא שני טוס. ייתנו לכם מחיר מחירה ואתם תצטרכו לנקות את העלויות. מחירה. שימו לב שמה אנחנו מחשבים פה בעצם. את עלות המלאי שמכרתי. נו, אפשר שקט? שימו לב שאנחנו מחשבים פה מלאי פתיחה פלוס כל מה שקניתי, פחות מה שנותר לי. כל המשוואה פה נותנת לי בעצם את עלות המחר. ואם תיתו לעצמכם, למה יש פה מין כפילות מסוימת? אז אין פה כפילות מסוימת. כל העלויות שמותר לכם להבן למלאי, אתם שמים אותם כחלק מהקניות נטו, והן כלולות כמובן גם במלאי הסגירה. למה זה לא כפילות? כי מה אנחנו עושים למלאי סגירה? אנחנו מנטרלים אותו. תחשבו רגע מצב שנניח אין מלאי פתיחה. מלאי פתיחה אפס. אז מה אני בעצם מחשבת פה? את עלות המלאי שמכרתי. אז יהיה לי כל מה שקניתי השנה, פחות מה שנותר לי. אם אני לא אעבוד בבסיס זהה, שכל הסכומים שמהם אני יוצאת כוללים את כל העלויות שמותר לי להבן למלאי, בעצם אני אקבל עלות מחר שלא כוללת את כל העלויות שהמלאי הזה צבר. בסדר? תחשבו על זה. בבית תסתכלו על דוח רווח והפסד, על המשוואה הזו של עלות המחר, ותראו שזה מסתדר לכם. שאלה מספר 7. חברה דנטל הוקמה ב-12 ביוני. חבר'ה, זה מאוד מפריע לי הדיבורים שם. הוקמה ב-12 ביוני 2011 ועוסקת במכירת מכונות כביסה. ויש לנו נתונים המתייחסים לקניות ל-2011. בשנת 2011 החברה רכשה 4,026 מכונות כביסה. זה אומר שב-15 לעשירי כמה נקנו? מה זה הסימן שאלה? 1,080. בגין הרכישות בחודשים יוני ואוגוסט בלבד, שילמה החברה בגין כל מכונת כביסה, סך של 250 ש"ח עבור הובלה. שימו לב, הובלה, יש לנו פה הובלה שהיא למכונה, לא לכל המשלוח, ולכן תצטרכו לכפול את ה-250 בכמות היחידות שנרכשו. לפי הסכם שנחתם בין החברה לספק העיקרי, בעבור כל רכישה שבה החברה קונה מעל 1,000, היא מקבלת הנחה של 40% רק עבור הכמות שמעל ה-1,000. שווי מימוש נטו למכונת כביסה ליום 31 לדצמבר 11 עמד על 8,500. הוצאות אחסון הסתכמו ל-100,000. הוצאות אחסון רלוונטי למלאי? לא. ומחיר מחירה של מכונת כביסה בשנת 2011 הוא 9,200, והוא נותר קבוע כל השנה, והמחירות ב-2011 הם 28,520. אלף. מתוך נתון 6 ו-7, מה אנחנו יכולים להסיק? כמה יחידות נמכרו? אם ניקח את כל המחירות ונחלק אותם במחיר המחירה שאמרו לנו שהוא נותר קבוע, נגלה שהחברה מכרה באותה שנה 3,100 יחידות. שווי מימוש נטו, אז אמרתי, בהתאם לתקן בינלאומי 2, אנחנו מציגים עלות או שווי מימוש נטו כנמוך. אחרי שנחשב את ערך, את עלות מלאי הסגירה, נצטרך להשוות אותה ולראות מה יותר נמוך. וניקח את הנמוך, נשווה. לא, כן, אבל נשווה בשמונה
לעלות. לא? כפול כמות היחידות במלאי סגירה. והורי לנו שהחברה מעריכה את המלאי לפי ממוצע משוקלל תקופתי. נדרש מאיתנו דוח רווח והפסד ל-2011, ואחרי זה לפי פיפו. אז כרגע אנחנו בממוצע. מחירות, מה אנחנו יודעים לגבי המחירות? קיבלנו את הסכום שלהם, אז יש לנו פה 28,520. מה לגבי מלאי הפתיחה? אפס, כי זה בהקמה. חברה חדשה. קניות נטו. אנחנו הולכים לחשב. יש לנו מספיק נתונים, ואחרי אנחנו עוברים לחשב את הקניות נטו. אני הולכת עכשיו ומחשבת בנפרד את הקניות, בנפרד את ההנחות ואת עלויות ההובלה. אז חישוב קניות ברוטו, יש לנו פה 750 כפול 7,000, 900 כפול 6,000. אני אוסיף בסוף, אמרתי אני מחשבת בנפרד. סתם אני מחשבת ככה. אני רוצה להראות לכם את המרכיבים של הקניות. בסדר? זה לא... ברור שאתם תחפשו לעצמכם את הדרך הקלה ביותר. בסדר? 584. זה קניות ברוטו לפני הנחה. עכשיו אני הולכת ומחשבת בנפרד את ההנחה. אז בואו נראה מי קיבל הנחה. יש לנו 80... מה? זה אותו דבר. זה אותו דבר. סתם שאני מראה לכם דרך נוספת. זה לא... פותחת את סעיף הקניות ומראה לכם את כל הרכיבים שמרכיבים את הקניות נטו. בסדר? זה לא משנה. אתם במבחן תמצאו לכם את הדרך הקלה ביותר והקצרה ביותר להגיע לזה. בסדר? אנחנו עדיין לומדים. אז הרכישה הזו של ה-1,080, יש לי פה על 80 הנחה. 80 כפול 4,800, כמה הנחה? כשאני מחשבת את ההנחה אני כופלת ב-40%. אז יש לי פה 40%. ופה יש לי עוד הנחה. 296 כפול 4,800 כפול 40%. נכון, צודקים. כי אני מחשבת את ההנחה. פה זה גם לא הסכום. זה 153,600 וזה 454,656. חישבתי את ההנחות בנפרד. כשאני באה ומחשבת את ההנחה, אני מחשבת את ה-40%, כמה הנחה בפועל הם קיבלו. אם אני רוצה לחשב את העלות, אז עלה לי 60%. בסדר? ואני הולכת לחשב, איזה עוד רכיב אחרון? הובלה. אני יודעת שיש לי עלות של הובלה ברכישה הראשונה והשנייה. אז יש לי עלות של 250 כפול 750 ו-250 כפול 900. 187,500 ו-225. סך הכל 412,500. אם אני סוכמת את הקניות ברוטו בניכוי ההנחות ואני מוסיפה את ההובלה, אני מקבלת קניות נטו של 20,614,884. בסדר? שימו לב, את ההנחות אני מנקה במינוס. אז קניות נטו 20,614,884. חישוב מלאי סגירה. אני מזכירה לכם, אנחנו בשיטת הממוצע. ממוצע תקופתי. מה הדבר ראשון?
שיטה תקופתית, מה אנחנו מחשבים? כמות היחידות במלאי סגירה, דבר ראשון. אז חישוב, כמות היחידות במלאי הסגירה. כמה היה לי במלאי פתיחה? מלאי פתיחה? מלאי פתיחה? אפס, חברה בהקמה. כמה יחידות נרכשו? 4,026 זה נתון, פחות יחידות שנמכרו. אז אמרנו יחידות שנמכרו זה 3,100. מצאנו את זה דרך ה-28,520 שזה היה מחירות, חלקי 9,200 שזה מחירה, שאמרו לנו שהוא היה קבוע כל השנה. אם הוא לא היה קבוע כל השנה, אי אפשר היה לעשות את זה. ברור לכולם למה? זה המחירות שלי. מה זה מחירות? אני עוד לא בממוצע. אני רק מחשבת את כמות היחידות במלאי סגירה. בסדר? לא. כמות היחידות במלאי סגירה, 926. עכשיו אנחנו בשיטת הממוצע התקופתי, ובממוצע התקופתי יש לנו נוסחה שעוזרת לנו לחשב את המחיר הממוצע ליחידה. מה הנוסחה? מחיר ממוצע ליחידה שווה למה? שווה מלאי פתיחה בשקלים פלוס קניות נטו השנה בשקלים חלקי יחידות במלאי פתיחה פלוס יחידות שנרכשו השנה. ממה להוריד? אבל אני עוד לא בעלויות כרגע. חישבתי אך ורק כמות יחידות במלאי סגירה. אז במקום 0 הייתי שמה את המספר. חישבתי אך ורק כמות יחידות במלאי סגירה. במלאי פתיחה היה לי 0. קניתי, נכנס לי 4,000 ויצא לי 3,000. בסוף שנה נשאר לי 926. עכשיו אני הולכת ומחשבת את ערך המלאי. לצורך חישוב ערך המלאי יש לי את הנוסחה הזאת. הנוסחה הזו אומרת מלאי פתיחה בשקלים פלוס קניות נטו, שימו לב קניות נטו בשקלים, כל זה חלקי, זה מאוד מפריע לי שם, סליחה. חלקי כמות היחידות במלאי פתיחה פלוס כמות היחידות שנרכשו השנה. כל זה נותן לי, שימו לב, מחיר ממוצע ליחידה. את המחיר ממוצע ליחידה נצטרך להכפיל בכמות היחידות במלאי הסגירה כדי למצוא את עלות המלאי. אז עכשיו בואו נציב בנוסחה הזאת את הנתונים שיש לנו. מה אנחנו יודעים לגבי מלאי פתיחה? אפס. אפס ואפס. מה אני צריכה להוסיף במונה? את הקניות נטו השנה. חישבתי את הקניות נטו, 20,614,884, ולחלק לכמות היחידות שנרכשו ל-4,026. סך הכל מחיר ממוצע ליחידה 5,120. כשאני מחשבת עלות, למה אני חייבת להשוות אותה? שווי מימוש נטו. אני צריכה להשוות עלות לשווי מימוש נטו. שימו לב בבחינה, גם אם אתם רואים בעין שהשווי מימוש נטו הוא יותר גבוה, אתם חייבים עדיין לרשום את זה, אחרת לא תקבלו נקודות. אז יש לנו פה 8,500 שווי מימוש נטו, ומה אנחנו בוחרים? את ה-5,120 כאן נמוך. שימו לב עוד דבר, שהם צריכים לעבוד על אותו בסיס. קיבלתם פה שווי מימוש נטו ליחידה, ואנחנו נשווה אותו למחיר ממוצע גם ליחידה. בסדר? אז בעצם מלאי הסגירה שלנו זה 5,120 כפול 926. סך הכל 4,741,526. וזה המלאי שאני רושמת בדוח רווח והפסד.
שווי מימוש נטו זה מחיר מכירה נטו. זה לא רק המחיר שהלקוח ישלם לך, זה מחיר שתקבל בניכוי העלויות שאתה נושא בהן כדי למכור את המלאי. לא מתייחס לזה לתוך שווי מימוש? זה לא מחיר מכירה. שווי מימוש נטו זה לא מחיר מכירה. זה מחיר מכירה בניכוי עלויות מימוש. אני תכף אתן דוגמה. תכף אתן דוגמה. כן. מלאי סגירה. 4,704,526. אפשר למחוק פה? לא. זה תשובה מדויקת. אם הייתי מעגלת, אז כן. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לחשב את המלאי סגירה לפי שיטת פיפו. לפי פיפו תקופתי. אז מה ישתנה לנו בדוח רווח והפסד? המלאי סגירה, ובעקבות המלאי סגירה גם עלות מכר ורווח גולמי. אני יכולה למחוק? כן. אז עכשיו אנחנו בפיפו, ואמרנו שהמלאי סגירה ישתנה, עלות המכר והרווח הגולמי. ואני מחשבת פה את המלאי סגירה. אז נקודת המוצא שלנו בגישה תקופתית, כמות היחידות במלאי סגירה. חישבנו כמות יחידות, מצאנו שהיא 926 יחידות. זה חושב. אני הולכת ומקצה את היחידות האלה על פני הרכישות האחרונות. כמה קניתי ברכישה האחרונה? 1,296. מה לגבי ההנחה שהיה לכם עכשיו בבוחן? אני יודעת שמתוך הרכישה האחרונה, 296 יחידות קיבלו הנחה. האם זה אומר שה-296 יחידות בהכרח נמצאות לי פה במלאי סגירה? לא. זה לא, זה אומר, אני לא יודעת. אז כדי לפתור את הבעיה הזאת, מה שאתם צריכים לעשות זה לחשב מעין מחיר ממוצע לאותה רכישה, לקחת את סך הכל העלות של כל ה-1,296 יחידות, זה בעצם ה-4,976 פחות ההנחה, לחלק ב-1,296 ולכפול רק בכמות היחידות שאתם צריכים. אי אפשר לעשות 926 חלקי 1,296 כפול, כן, כל ה... זה מה שאמרתי. אמרתי את זה בדרך אחרת, אבל זה אותו דבר, מתמטית. כן. טוב, אז בואו נראה כמה כל הרכישה האחרונה הזאת עלתה לי. כמה היא עלתה לי? כל ה-1,296. הם עלו לי 4,976,640, והייתה לי עוד הנחה של סכום, בסכום של 454,656. זה בעצם עלות כל ה-1,296 יחידות, סך הכל 4,521,984. אבל אני צריכה את כל ה-1,296? לא. אני רוצה רק 926 מתוך 1,296. מסכימים? זה החלק היחסי שאני רוצה מתוך כל העלות הזאת. ואז אין לי את הבעיה של ההנחה. הקציתי בעצם את ההנחה באופן יחסי לכל היחידות. מה אני מכפילה? זה אותו דבר, סך הכל חלקי זה כפול זה. חבר'ה, מתמטיקה. או 4,521,984 חלקי 1,296, חישבתם מחיר ממוצע,
כפול 926. אותו דבר. כל זה שווה 3,230,985. מה אני צריכה לעשות? ממה אני צריכה לדאוג? ביום האחרון של השנה. שהעלות שחישבתי, לבדוק אם היא, האם זה, מה יותר נמוך? עלות או שווי מימוש נטו? לא לשכוח. פה הגעתי לתשובה שהיא כבר ערך המלאי כולו. אז עכשיו אני הולכת, אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים לפי ממוצע. אנחנו לא יודעים. אז עכשיו אני מחשבת שווי מימוש נטו. כל המלאי הזה, שווי מימוש נטו שלו, זה 8,500 כפול 926. 7,871, מה יותר נמוך? 3,000. אבל אמרתי, בסדר, אבל חייבים להראות את זה. טוב? שימו לב, אתם חייבים להראות את זה, גם אם זה ברור לכם שזה יותר נמוך, חייבים להראות את זה בבחינה. את הסכום הזה אנחנו מציבים בדוח רווח והפסד. כי אנחנו, התקן בינלאומי 2 מחייב אותנו להציג עלות או שווי מימוש נטו כנמוך. מה יותר נמוך? היית חייבת לבדוק. לפי מה שנתון. שימו לב חבר'ה, דוגמה קטנה לשווי מימוש נטו, מי שלא הבין מה זה. שבו. שווי מימוש נטו. נניח שאני חברה שמוכרת ספרים גם באינטרנט וגם יש לי חנות סתם בעיר. כשאני מוכרת בעיר, אני מוכרת ספר ב-100 שקל. 100 שקלים, מה השווי מימוש נטו שלי? ואין לי עלויות. 100. לקוח בא, אני מוכרת לו, נותן לי 100. שווי מימוש נטו 100. עכשיו אני מוכרת את אותו ספר גם באינטרנט. באינטרנט אני גם מקבלת 100 מהלקוח, אבל שם אני נושאת בעלויות הובלה ללקוח נניח, ש5%, ואני נושאת בעלויות. אז מה שווי מימוש נטו שלי? 95 שקלים. אז שווי מימוש נטו, שווי מימוש נטו זה לא רק מחיר מכירה, זה לא המאה. זה מה שבאתי להסביר. זה המחיר מכירה, זה סובייקטיבי מנקודת מבט של החברה. זה מחיר מכירה בניכוי עלויות מכירה. יש לך עלויות מכירה, זה משהו שהוא ידוע. לא, זה עלויות מכירה שיש לך בפועל. אמרתי, שינוע, אתה מוביל את הספר ללקוח, זה עולה לך 5 שקלים. בסדר, חבר'ה, שיעורי הבית שלכם. שיעורי בית, שאלות אמריקאיות. כן, יהיה. שאלות אמריקאיות במלאי 5-8, ושאלה מספר 1 ברכוש קבוע.